שמירת גלשן, כמו שאתם רואים, התעקם, וזה קצת מפחיד ומכוער, אבל עשיתי את זה מלא פעמים. צריך להחזיר אותו למקום, ופשוט אין דרך אחרת. עכשיו צריך לנקות את זה, לפתוח ואז להדביק חזרה למקום בהדבקה, נקרא לזה עדינה, כדי שיהיה אפשר לעבוד עליו, ואז מחזקים את זה בשדריות, ואז סוגרים את הכל, מיקרובלון ומה שנקרא השפכטל, ואז מדים, ואז שכבת גימור ואז צבע. יום אהבה שמח חברים, שתהנו זה גלשן של רוס. מסתבר שהפסים הצהובים האלה זה דוויניסל, זה PVC מוקצף, זה עוד שדריות, זה תוספת לשדריות האלה. אז זה מאוד יפה, אהבתי את זה. ואני מנסה להעביר לכם את התחושה של כמה הגלשן עדין. זה... אתם רואים? זה מחזיק עכשיו, רק הסקין של הדק מחזיק אותו. השדרית שבורה לגמרי, ואתם רואים את הסדק של הקצף. זהו, יש פה כמה נקודות שעוזרות להחזיר את זה לרוקר הנכון, למיקום הנכון. זה אחת מהם, להסתכל על הרייל. אני גם אוהב להעמיד את הגלשן ולהסתכל מרחוק, זה מאוד עוזר. וזהו, יאללה חברים, אל תשכחו ללטש, והנה עוד שבירה בישראל. ג'ורו, תיזהרו. יאללה ביי. אל תשכחו ללטש. טוב, משהו קטן אני רוצה להראות לכם. שוב על השבירה. תראו את הסדק. כשהסדק בקצף סגור, זאת אומרת אני מרים את החרטום, זה החרטום. אני מרים בחרטום, הגלשן יוצא מהרוקר שלו, והסדק נסגר. אם אני פותח את זה, זה יותר מדי, סוגר קצת, אני רוצה להגיע בדיוק לנקודה הנכונה של הרוקר, אבל הסדק פתוח. מה זה אומר? שכשזה נשבר, זה בעצם דחס את הקצף פנימה, ועכשיו ההדבקה יש שם מרווח קטן. סתם דברים קטנים כאלה שאותי מעניינים. בגלל זה היה קרק מאוד גדול בסרטון הראשון, כי בעצם השבירה דחסה את הקצף, ואני הייתי צריך לשבור אותו חזרה. אז זה מה ששמעתם, שאני בעצם שובר את הגלשן לכיוון השני. אל תשכחו ללטש. זה רק לבדוק, זה עדיין בלי דבק. ועכשיו אני אשים את הדבק. אוקיי, זה עם דבק. בודקים כאן שזה מדויק. בודקים את זה שזה מדויק. צד שני. ומסתכלים מרחוק.